פרק נון. הדבר אשר דיבר אדוני אל בבל, אל ארץ כסדים, ביד ירמיהו הנביא. הגידו בגויים והשמיעו ושאו נס. השמיעו אל תכחדו, אמרו, נלכדה בבל, הוביש בל, חת מרודח, הובישו עצביה, חתו גילוליה. כי עלה עליה גוי מצפון, הוא ישחית את ארצה לשמה, ולא יהיה יושב בה, מאדם ועד בהמה נדו הלכו. בימים ההמה ובעת ההיא נאום אדוני, יבואו בני ישראל המה ובני יהודה יחדיו, הלכו ובכו ילכו, ואת אדוני אלוהיהם יבקשו. ציון ישאלו, דרך הנה פניהם, בואו ונלוו אל אדוני, ברית עולם לא תשכח. צאן עובדות היו עמי, רועיהם הטעום, הרים שובבום, מהר אל גבעה הלכו, שכחו רבצם. כל מוצאיהם אכלום, וצריהם אמרו, לא נאשם. תחת אשר חטאו לאדוני נווה צדק, ומקווה אבותיהם אדוני, נודו מתוך בבל, ומארץ כסדים צאו, והיו כעתודים לפני צאן. כי הנה אנוכי מעיר ומעלה על בבל, קהל גויים גדולים, מארץ צפון וערכו לה, משם תלחד. חיציו כגיבור משכיל, לא ישוב רקם, והייתה חסדים לשלל, כל שולליה יסבעו נאום אדוני. כי תשמחו, כי תעלזו שושי נחלתי, כי תפושו כעגלה דשה ותצהלו כאבירים. בושה עמכם מאוד, חפרה יולדתכם, הנה אחרית גויים מדבר, צייה וערבה. מקצף אדוני לא תשב, והייתה שממה כולה, כל עובר על בבל ישום וישרוק על כל מכותיה. עירחו על בבל סביב כל דורכי קשת, ידעו אליה, אל תחמלו אל חץ, כי לאדוני חטאה. הריעו עליה סביב, נתנה ידה, נפלו אושיותיה, נהרסו חומותיה, כי נקמת אדוני היא, הנקמו בה, כאשר עשתה, עשו לה. כרתו זורע מבבל, ותופס מגל בעת קציר. מפני חרב היונה, איש אל עמו יפנו, ואיש לארצו ינוסו. ספה זורה ישראל, אריות הדיחו, הראשון אכלו מלך אשור, וזה האחרון עצמו, נבוכדרצר מלך בבל. לכן כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, הנני פוקד אל מלך בבל ואל ארצו, כאשר פקדתי אל מלך אשור, ושובבתי את ישראל אל נבהו, וראה הכרמל והבשן, ובהר אפרים והגלעד תשבע נפשו. בימים ההם ובעת ההיא, נאום אדוני, יבוקש את עוון ישראל ואיננו, ואת חטאות יהודה לא תמצאנה, כי אסלח לאשר אשאיר. על הארץ מרתיים עלי עליה ואל יושבי פקוד. חרוב והחרם אחריהם, נאום אדוני, ועשה ככל אשר ציוותיך. כל מלחמה בארץ ושבר גדול. איך נגדע וישבר פטיש כל הארץ? איך הייתה לשמה בבל בגויים? יקושתי לך וגם נלכדת
בבל, ואת לא ידעת, נמצאת וגם נתפסת, כי באדוני התגרית. פתח אדוני את אוצרו, ויוצא את כלי זעמו, כי מלאכה היא לאדוני אלוהים צבאות בארץ כסדים. בואו לך מקץ, פתחו מאבוסיה, סלוה כמו ערמים והחרימוה, אל תהי לה שארית. חירבו כל פריה, ירדו לטבח, הוי עליהם, כי בא יומם עת פקודתם. כל נשים ופלטים מארץ בבל, להגיד בציון את נקמת אדוני אלוהינו, נקמת היכלו. השמיעו אל בבל רבים, כל דורכי קשת, חנו עליה סביב, אל יהי לה פלטה, שלמו לה כפועלה, ככל אשר עשתה עשו לה, כי אל אדוני זדה, אל קדוש ישראל. לכן יפלו בחוריה ברחובותיה, וכל אנשי מלחמתה ידמו ביום ההוא נאום אדוני. הנני אליך זדון נאום אדוני אלוהים צבאות, כי בא יומך עת פקדתיך. וכשל זדון ונפל ואין לו מקים, והצתתי אש בערב ואכלה כל סביבותיו. כה אמר אדוני צבאות, עשוקים בני ישראל ובני יהודה יחדיו, וכל שוביהם החזיקו בם, מענו שלחם. גואלם חזק, אדוני צבאות שמו, ריב יריב את ריבם, למען הרגיע את הארץ, והרגיז ליושבי בבל. חרב על כסדים נאום אדוני, ואל יושבי בבל, ואל שריה, ואל חכמיה. חרב אל הבדים, ונועלו. חרב אל גיבוריה, וחטו. חרב אל סוסיו, ואל רכבו, ואל כל הערב אשר בתוכה. והיו לנשים חרב אל אוצרותיה, ובוזזו. חורב אל ממיה, ויבשו, כי ארץ פסילים היא, ובאמים יתהוללו. לכן ישבו ציים את איים, וישבו בהבנות יענה, ולא תשב עוד לנצח, ולא תשכון עד דור ודור. כמהפכת אלוהים את סדום ואת עמורה, ואת שכניה נאום אדוני, לא ישב שם איש, ולא יגור בה בן אדם. הנה עם בא מצפון, וגוי גדול ומלכים רבים יעורו מירקתי ארץ. קשת וחידון יחזיקו, אכזרי המה ולא ירחמו, קולם קיים יהמה, ועל סוסים ירכבו, ערוך כאיש למלחמה עלייך, בת בבל. שמע מלך בבל את שמעם, ורפו ידיו. צרה החזיקתהו, חיל כיולדה. הנה כאריה יעלה מגאון הירדן אל נווה איתן, כי ארגיעה אריצם מעליה, ומי בחור אליה אפקוד, כי מי חמוני ומי יועדני, ומי זה רועה אשר יעמוד לפניי. לכן שמעו עצת אדוני אשר יעץ אל בבל, ומחשבותיו אשר חשב אל ארץ כסדים. אם לא יסחבון צעירי הצון, אם לא ישים עליהם נווה, מכל נתפסה בבל, נרעשה הארץ, וזעקה בגויים נשמעת.